קח את כל הדברים שישנם, תחשוב, תנסה לחשוב על ההפך שלהם. תנסה לא לחשוב על שום דבר. זה כלום. הבנו את העניין? אז אתה תשאל. כאילו, זה לא שאני אאמין לך. ברור שלא תאמין לי, זה לא יעזור לך. אני לא מאמין, אני צריך לבדוק את זה. בוא נבדוק. ואז אתה אומר אם אני אבין, מה זה? זהו, אם אני מבין... תבין פירושו שכשאתה רואה מולך כיסא, תבין שזה צורה של כלום. זהו, זה לא להבין רק את המושג שההפך של זה, זה כלום. כאילו, זה לא מתאים... לא, זה רק שהוא שאל לרצה הגדרה, הגדרתי לו. יכול להיות שמישהו פעמים, ויבין מה אתה אומר. שכח מההגדרה, שכח את כל המילים. אתה בסוף צריך להבין מה זה כיסא. כשאתה אומר לך כיסא, תן דוגמה לצבעים, אוקיי? יש מלא צבעים. כל הצבעים נמצאים בתוך הלבן, בצורה כזו או אחרת, נכון? נגיד חוץ מההפך שלו, אבל בעיקרון, נגיד, אם תיקח את כל הצבעים, תערבב אותם אצל לך לבן, באופן שווה. בסדר? זאת אומרת שהצבע הזה הוא חלק מהלבן. הצבע הזה הוא חלק. יש פוטנציאל להיות כל מיני צבעים. לא, כרגע בתוכו, רק באופן שווה, באחדות. הרי שאתה מתחיל לשנות את המינונים, אז אתה רואה צבעים שונים. אותו דבר, הכיסא וזה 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 וזה, אתמול, מחר, זה גם צורות שונות של אותו כלום. עכשיו, אם הכל היה שווה, אם אתה היית חווה את העבר, את ההווה ואת העתיד באותו צורה, אז לא היית חווה שום דבר. אם עכשיו היית חווה את כל החוויות בו הזמנית, לא היית חווה שום דבר, היית חווה כלום. עכשיו, בגלל שאתה לא חווה את כל הזמנים באותו רמה, לכן אתה בעצם חווה זמן. לכן יש לך תחושה של זמן, כי אתה לא יכול לחוות את הכל באותה עוצמה. יש פה עניין של הבנה, צריך להתבונן על זה. עכשיו, אם אתה מבין את זה, אז אתה מבין שכשאתה רוצה משהו, אתה בעצם רוצה, זה כלום שרוצה כלום, זה צורה של כלום שרוצה כלום. ודרך אגב, שתדעו שהכלום זה לא הדבר הבסיסי ביותר. כי גם הכלום הוא צמצום, הוא צמצום, כי הוא נפרד מהיש. הדבר הפנימי ביותר, והכלום מה עשוי, הכלום עשוי מהחיבור של הכלום והיש כישות אחת. גם כלום, יש ישות אחרת בכלל שלישית, שהיא החיבור של היש והאין, שאחד ממנה זה יש, אחד ממנה זה אין, ועכשיו על זה ממשיך את כל העולם. הבנו את העניין? הלוגיקה היא פשוטה. לך עם דבר אחד עד הסוף, בסוף תחווה אחדות. אני הבנתי נגיד שאני רוצה משהו ולא אומר, אתה רוצה אותה, אני רוצה להגיד שטור. אוקיי. אז ההבנה עצמה לא עזרה לי להיות מי, כאילו זה לא... ברור. אז גם את זה אני לא... לא, אבל את זה עוד לא הבנתי, לא. אוקיי. כאילו, מי אמר שאם את זה אני אבין, אני רוצה להגיד שטור, כאילו... לא יודע, אני אומר לך, אתה צריך לבדוק. רק את המשפט הזה, אם אני אבין אותו, אני אגיד שטור. אתה צריך להגיע... אתה צריך להגיע לקצה ההבנה. כאשר תגיע למקום שבו אי אפשר יותר להבין, תהיה מאושר. להבין, אתה לא צריך לדעת, אתה לא צריך ללמוד סינית, אתה לא צריך ללמוד פיזיקה. אתה צריך להבין את עצמך. נגיד, אתה אומר, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? כי אני רוצה להרגיש טוב. אבל למה אני רוצה להרגיש טוב? מי אני? למה יש לי רצון? מה זה המציאות הזאת? אם תבין, אפילו תבין מה אתה רוצה, עד הסוף אתה גם תרגיש טוב. אבל עד הסוף, להגיד אני רוצה להרגיש טוב, זה לא גאונות גדולה. זה גאונות, אבל לא גדולה. אתה מבין אותי? מה אני צריך לראות? מה אני צריך לשאול? כך לדוגמה... אני צריך להתבעט על ה... רצון. לא, על מה שאמרנו עכשיו, על התשובה הזאת ו... קח את הרצון, לא. מה קח? קח את הנושא של הרצון, נתתי לך דוגמה. קח דבר אחד שאתה רוצה, למה אני רוצה אותו? אין דבר כזה כי אני רוצה להרגיש טוב. אוקיי, רוצה להרגיש טוב, אבל למה אני רוצה להרגיש טוב? זה המדרגות. המדרגות, יש לי רצון, כי... זה המדרגות, זה מוביל לכלום. אז ככה אתה, אז אתה אמור לחוות את זה, אם אתה באמת, אתה באמת מבין את זה. לא, אני מבין שזה על המדרגות, אני לא מבין על המדרגות עצמם. כי עוד לא הלכת בדרך הזאת מספיק פעמים. כאשר את, כן. למה לא ללכת ישר לכלום? כי אתה צריך שיהיה לך חיבור בחוויה. אתה יודע אם זה כלום? אתה שואל גם, אמרת לו? כן, ברור. התשובה של להרגיש טוב זה לא התשובה האחרונה, כי יש שאלה למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא בדרך הזאת ועוד דרך אחרת. למה אתה רוצה לאכול עכשיו את הפיצה ולא את זה? זה לא מספיק, אז אתה רוצה לאכול משהו בגלל שאתה תרגיש טוב. שאלה למה דווקא ככה ולא אחר. וגם למה אתה רוצה להרגיש טוב? זה גם שאלה, רוצה להרגיש טוב, אבל למה? כן, כן. אתה בסוף צריך להגיע לחוויה שיש משהו אחר ששולט ברצון שלך. אתה צריך לחוות את זה.
אתה צריך להגיע למצב שכשאתה רואה אש ואתה בורח, אתה צריך להבין שזה משהו גורם לך לברוח, שזה לא אתה בורח. זה משהו אחר שמניע את הכל ומניע גם אותך. אותו כוח שמניע את האש, מניע אותך לברוח מהאש. יש דבר אחד שיוצר את הגוף שלך, יוצר את הרצונות שלך, יוצר את התודעה שלך, הכל. אחר כך אתה תעבור טרנספורמציה של התודעה, שכאשר אתה תגיד אני, אתה תתכוון לכוח הראשון. ואחר כך אתה תנסה להבין מה המשמעות מהפרספקטיבה הזאת, ואז אתה תבין את זה, ואז אתה תחווה את הכל אחר. אותו דבר שיוצר את הבחירות שלי? הוא יוצר את הכל, יש דבר אחד שיוצר את הכל. יוצר את המקום ואת הזמן. יש מקום, יש זמן, כל מה שישנו במקום ובזמן, הוא מהווה את זה בכל רגע. אז אם יש לי ויכוח עם מישהו, נגיד, הוא מקרר אותי נגיד, אז הוא יצר את ה... הוא יוצר, הוא יוצר, הוא מהווה אפילו. את הגדלות שלו, הוא מייצר את זה שאני נפגע מזה, הוא מייצר את כל הסיטואציה. הכל. ומזה אני אמור כאילו... קודם כל זה אמור לגרום לך לחוות אחרת. כשאתה אומר אני רוצה, אתה תפסיק לחשוב שאתה רוצה. ואת אני רוצה, תקווה מישהו אחר רוצה בשמי. מישהו שכניס לי את הרצון שלו. וביחד מזה אני גם נכנס ויתעצבן ו... זה לא תולו בך בכלל. לא יודע מה אתה עושה את זה, זמן את הזמן זינן שלך. אני אומר, עלי, קודם כל אתה צריך להבין שהרצונות שלך הן לא שלך. על ידי ההתבוננות אתה תכוון את החוויה ש... אתה צריך להגיע למצב שכשמישהו מפטר אותך, אתה לא מאשים אותו בכלום. כשמישהו מקלל אותך, אתה לא מאשים אותו בכלום, כי אתה מבין שזה לא שונה מעמוד חשמל שנפל אליך ברחוב. לא, אני מדבר ברצינות, כי הוא לא שונה. מה הוא שונה? יש ישות אחת שמהווה את הכל, יש הוויה אחת, יש דבר אחד מאחורי הכל, שהוא מכריע לכל מה שקורה. איך אתה לא תסובב את זה? המילה מאמין זה הדבר היחיד שאני מוכן להגיד שאני לא. לא משנה מה, בכלל. אין דבר כזה, ותגיד מה אני חושב, אתה חושב ש... תקשיב, אנחנו לא בענייני אמונות. אמונות יש בבית כנסת, שאלה מה האמת. יש רצון חופשי או אין רצון חופשי? בוא נבדוק, מה אתה חושב? אני רוצה לדעת מה אתה חושב. אז התשובה היא כזאת, ברמה, בוא אני אפשט לך את העניין. ברמה הפשוטה, בוא נלך על זה שאין לך רצון. למה אני אומר אין לך רצון? כי כולם אומרים שיש, אני אגיד לך שאין. בסדר? על העיקרון, כולם בטוחים שיש, אני אומר לך שאין. בכלל, אתה לא שונה משום רובוט אחר. הרובוט לא שונה. ההבדל היחיד בינך לבין הרובוט, זה שאת הרובוט אתה רואה מי מפעיל, ואותך אתה לא רואה מי מפעיל. זה הכל. אתה לא שונה משום צורה מרובוט. מי אמר שאני צודק? מאוד פשוט. כל אחד יש את האמת שלו. אין אמת שלו, עזוב אותי אמת שלו. עזוב אותי, זה הפתח, זה הגן עדן של השקרנים. לא, אין פילוסופיה, אני לא פילוסוף, אין לי שום קשר לפילוסופים, אני איש אמת. תבדוק. אני פשוט לא מבין מה... אנחנו חותרים לשינוי חוויית המציאות. שינוי חוויית המציאות. אם לדוגמה אתה רוצה משהו, למה רע לך? כי אתה רוצה משהו. אם כאשר אתה רוצה את המשהו הזה, לדוגמה, אתה תחווה שזה מישהו רוצה אותו בשמך וזה לא אתה רוצה אותו בך, אז אתה לא יהיה לך כל כך רע ממנו כמו שאני רוצה אותו, נכון? לדוגמה. לא, אתה שם בהיגיון. אם לדוגמה נגיד מישהו כועס עליך, ואתה כועס עליו חזרה, השאלה איך אתה חווה את זה, אתה מבין? זה הרעיון. עכשיו, נעשה הפסקה כמה דקות,